בוא אליי. תוריד נעליים. בוא נוריד לך נעליים, בוא. תעזוב אבא, בוא, לעזרה. בוא, תוריד נעליים. הנה, תוריד נעליים. תוריד נעליים, איזה כיף בחול. מה כפרה אני? עכשיו תריח את הרגל שלו, אני אמות. תריח את הרגל שלו, בחייאת משה. מביא לי ריח. מי כפרה תריח? יאללה, לך. הוא לא יכול ללכת, תראי. הוא לא יכול ללכת, כן. אוי, חול. חול. אוי. הוא לא יכול, תראי איזה קטע, זה ידעתי. ברור. כן. הנה, אוי. חול. הנה, אוי. אוי. חול. אוהב? אוי. תראה איפה נעמד. בובספוג. תעמוד על החול, יאללה, אני קטן. תראה איפה נעמד. איפה נעליים? אוי. איפה חול? שלי כואבת לי. איפה חול? תדרוך על החול. תדרוך על... לך למים. יעל. לך למים. יד, תביא יד. תן לו יד. תן לו יד למשה. אוי. בוא. תרים לך בחסן קצת. אל תכניס אותו למים. למים? לא. אין לי בגדים להחלפה. בעצם אפשר להוריד גם אותם. יעל בואי, אני באה, מאמי, אני באה. הנה יעל, באה. בוא. תן לי יד. תן לי יד. הוא יודע מה אנחנו רוצים לעשות. בוא. בוא, הנה בזה הקטן. אני אומר להוריד לו את המכנסיים. לא, קר, מה פתאום? אבל זה התרטב לי. תורידו לו מכנסיים. לא. תורידי לו. תוריד מכנסיים. לא. הוא יהיה חולה עכשיו לחג. לא יהיה חולה. מי כפורה, זה טוב. תנו לו להרגיש. תעמוד. איזה ילד זה. פה, משהו. שמה שלי. רוצה אבל פוחד. הלו. אתה עושה וידאו לפחות? זה הכל וידאו.